מועצת התלמידים של תיכון חדרה בית אליעזר החליטה השנה לחלק משלוחי מנות לאנשים שעובדים שלנו יום יום, בכל מזג אוויר ובכל שעה, ולא תמיד אנחנו שמים לב אליהם. השנה נחלק משלוחי מנות לעובדי התברואה של עיריית חדרה, וכך נהפוך להם את חג הפורים לשמח יותר. חד פורים, חד פורים, זה שולחים מנות.